היי, נעים מאוד, גלמז. בואו נעשה את זה קצר. אל תדאגו, לא כזה קצר. אז מה עשינו? אחרי סקרים קפדניים, דירגנו את כל אנשי המקצוע המומלצים בתחום הביוטי, כדי שתוכלו לקבוע תור עם כל אחד מהם בראש ממש שקט. כשתפתחו את גלמז, ייפתחו בפניכם כל השירותים שיש לגלמז להציע. תוכלו לבחור מבין כל אנשי הביוטי הכי טובים שיש, את האחד או האחת שהכי מתאימים לכם. לפני שתזמינו את התור, אתם מוזמנים לקרוא ביקורות ולהציץ בגלריה של בעלי המקצוע, כדי שתוכלו לדעת שבחרתם נכון. וכל זה, בלי לבזבז מלנת אלפים זמן על להזמין תור בטלפון. יש קרייסס? אפשר פשוט לחפש בעלי מקצוע לפי מיקום וזמינות. נקבע לכם תור. איזה כיף! אנחנו גם נשלח תזכורת לסמארטפון, שחלילה לא תשכחו. אהבתם? אתם יכולים לדרג ולשמור במועדפים ולהעלות תמונה עם הלוק החדש. קצת שואו-אוף עוד לא הרג אף אחד. ואפילו תוכלו לשתף עם כולם. בעל מקצוע שיגיע לדירוג נמוך מדירוג 8 יצא אוטומטית מהמערכת שלנו. ככה זה כשאנחנו מכניסים לגלמז רק, אבל רק, את הטובים ביותר בתחום. עוד לא ביקרתם בגלמז? בקטנה? פשוט לחצו כאן, או כאן, או כאן, או כאן. גלמז, Discover Beauty Professionals.